שלום, שמי סוזי, אני בת 37. התחלתי את הטיפולים אצל דוקטור דרימר לפני חודש וחצי לערך. הגעתי עם בעיות עמוד שדרה חמורות ביותר, פריצת דיסק שנבע מאלוהים יודע מה. ובעקבות זה שהפסקתי להתאמן קצת הרבה, התחלתי עם בעיות של סחרחורות ודיכאונות וחוסר יציבות. דרך האינטרנט, אתר האינטרנט שחיפשתי כל כך הרבה מטפלים ועברתי כל כך הרבה טיפולים, החלטתי לנסות ולהגיע לדוקטור יצחק דרימר. הגעתי סקפטית, שיטה לא מוכרת, אף אחד לא התנסה בה, והחלטתי שאני מנסה. אחרי חודש וחצי אני יכולה להגיד לכם בוודאות שהחיים שלי השתנו פלאים. אני בן אדם אחר לגמרי. אין סחרחורות, אין דיכאונות, אין כדורים, אין כאבים. זה אולי נשמע מהר מדי ופשוט מדי, אבל חודש וחצי אינטנסיביים כאלו, של להגיע פעמיים בשבוע ולתת את כל הנשמה לעצמך, ובזכותו של דוקטור יצחק דרימר אני יכולה להגיד לכם שאני מתחילה לחיות מחדש. בהצלחה.